אני אוהב לפתוח. בלס פול. צ'ילי פפרס. שבוע טוב. שבוע מצוין. מה העניינים? יכול להיות רע? תראה מה יש פה לשולחן. כן, זה איזשהו סטייטמנט לשים את שתי אלה אחת עד השנייה, נכון? מאז שאני ילד אני חולם על הדגמים האלה עד עכשיו בעצם. כן, כן, תשמע, זה שני הדגמים, מה יש להגיד? כאילו, עיצבו את ההיסטוריה. תגיד, אתה חושב שאלה שתכננו אותם איפשהו ב-50s ידעו שזה יגיע למרחקים האלה? של מושג. נכון? טוב, חברים, יש כאן לס פול וסטרטוקאסטר, ומאיפה בכלל מתחילים לדבר על ההבדלים ביניהם, אוקיי? שתי חיות שונות בתכלית. ויש המון הבדלים ביניהם, ואנחנו יודעים את זה. אבל אני רוצה לדבר על הבדל אחד מרכזי וקצת יותר נסתר, ובא לי שתראו אותו בעיניים, אוקיי? וזה הסקל-לנגט, האורך של הסקאלה, אוקיי? אז בטח אנשים שמעו על מה שנקרא שורט סקייל, לונג סקייל, כאלה דברים, אז בואו נראה גם איך זה נראה בשטח, אוקיי? בעצם אורך של הסקאלה זה החישוב של אורך של סקאלה, ובואו תראה את זה חן מכאן. סימנתי את הנקודות מדידה כדי שזה יהיה קל להבין, אוקיי? מתחילת הפרטבורד עד מרכז מרכזו של הסריג ה-12, כל זה כפול 2, זה אורך הסקאלה. זה בעצם somewhere here. עכשיו, למה אני אומר somewhere here? כי זה לא מדויק על המילימטר, כדי גם להיות מדויק טונלית. עם זה מודדים, החישוב המתמטי הוא מתחילת הפרטבורד עד מרכז מרכזו של הסריג ה-12 כפול 2. עכשיו, בואו גם נראה את זה, אוקיי? לוקחים סרגל אינצ'י, סרגל קצר, אה? אה, זה סרגל. כן, זה סרגל. אוקיי, סרגל באינצ'ים, תראה, אני נוגע בקיר של הנעת, ממש נתקע בו, אוקיי? ואז בסנטר ליין, זוכר שדיברנו על סנטר ליין, הקו המדיאלי שחוצה את הגיטרה, אוקיי? בדיוק במרכז שלה, ואז אני רואה שבמרכז מרכזו של הסריג ה-12, זה 12.375. באינצ'ים, אם נכפיל את זה ב-2, נקבל 24.75 אינץ'. אותו דבר בסטרט. הסקאלה של הסטרט היא 25.5, אוקיי? מה שנקרא לונג סקייל. ואם אני רוצה למדוד את זה, אז אני מהקיר של הנעת, הנה סימנתי פה עם נקודה כתומה ממסקין טייפ כזה, בסנטר ליין, אוקיי? בדיוק במרכז הצוואר, איפה שהסנטר דוטס, לא סתם קוראים להם סנטר דוטס, עד מרכז מרכזו של הסריג ה-12, ואתה רואה שזה נופל בדיוק על 12.75 אינץ' כפול 2, זה 25.5, אוקיי? אז זה אורך הסקאלה, וככה מודדים סקאלה. עכשיו, לאורך סקאלה יש השפעה דרמטית, זה בעצם זה הציר המרכזי של הגיטרה, אוקיי? כמה ארוך יהיה המיתר שלה, כמה ארוך יהיה הסיפור, שזה השפעה דרמטית גם על סאונד, גם על פיל, איך הגיטרה מרגישה. לצורך העניין, אתה יכול לראות שהסריגים, הריווח בין הסריגים בלס פול הוא הרבה יותר צר. כאשר בסטרט, הריווח הוא יותר רחב. אוקיי, אפשר להגיד שהיותר צפוף נגן על לס פול ועל סטרט טיפה יותר מרווח, זה בגלל שאותם סריגים מתפרסים, אוקיי, בחלוקה הטונלית, על פני אורך, על פני מרחב יותר גדול. זה דבר אחד. דבר שני זה טנשן, סטרינג טנשן. ככל שסקאלה יותר ארוכה, אתה צריך למתוח את המיתר יותר כדי להגיע לפיץ' מסוים. לצורך העניין, אותו סט מיתרים 0-10 ירגיש הרבה יותר לוס, הרבה יותר קל לנגינה מאשר על סטראץ' הוא ירגיש הרבה יותר טנסט, הרבה יותר מתוח. אוקיי? הדבר הזה גם מוביל לאין סוף הבדלים ב-EQ ובטימבר של שמיתר מוציא, בסאונד שמיתר מוציא, אם הוא יותר רפוי או יותר מתוח באותו פיץ', יש הבדל, זה לא אותו דבר, אוקיי? אז סקל-לנגט, כולנו שמענו על זה, עכשיו גם ראיתם את זה, ובהמשך גם נדבר על עוד השפעות שיש לסקל-לנגט, על כיוון אוקטבות, על כל מיני דברים אחרים, וזהו, ובעיקר כיף להשכיב את שתי אלה אחת ליד השנייה. מצאנו תירוץ. כן, מצאנו תירוץ כדי להראות את הסקל-לנגט. אבל למדתי משהו, באמת. כן, אז סקל-לנגט, תזכרו, מקיר הנעת, מתחילת הפרטבורד, עד מרכז מרכזו של הסריג ה-12, כפול 2, זה סקל-לנגט, אוקיי? למדנו. כאשר במציאות הוא נמשך עד הסוף, מן הסתם, אבל עם הבדלים קלים באוקטבות, כי צריך לפצות משהו, ואני כבר מרים להנחתה לסרטון הבא, ושיהיה שבוע טוב, חבר'ה. שבוע טוב.